קודם כל, אני מאחל לכם שנה טובה ופוריה. זכור לכם שבשנה שעברה סיפרתי לכם ששתי סטודנטיות מהשנה הקודמת נסעו לארצות הברית, אנחנו שלחנו אותן לארצות הברית, כדי לצבור, להיחשף לניסיון מקצועי בחברה אמריקאית, בהקשר, בקונטקסט אמריקאי, תרבות אמריקאית, והן חזרו, ואני הייתי מבקש שהן תחלוקנה איתכם את החוויות. אנחנו כבר שמענו, ואנחנו נשמע פעם נוספת, כי זה מאוד מאוד מעניין, וזה מאוד מאוד, הייתי אומר שזה מרגש ומלא את הלב, הייתי אומר. ואני אתן עכשיו את רשות הדיבור לעדי ולשירי. בבקשה. קודם כל, אני חושבת שזה, ככל שנדבר, אתם תבינו את מורכבות הפרויקט. זה ממש היה תהליך שבתחילתו רוב הדברים לא היו ידועים, לא לנו, לא לפרופסור צינר, לא לפרופסור שליווה אותנו שם, בטח שלא לחברה שהיינו בה. אבל בסוף כל הדברים נפלו למקום שהם היו צריכים להיות בהם, ויצאה חוויה, אני חושבת, גדולה מהחיים. גם בשביל שירי. אני אתחיל פשוט לספר לכם אם יש שאלות או משהו שאתם רוצים לשאול, בעיקר בגלל הלימודים ודברים כאלה, אז תמקדו אותנו. אני אתחיל לספר מה בעצם עשינו. אני ושירי הצטרפנו לחברה של ייעוץ ארגוני שקוראים לה Spotlight Leadership. החברה, כמו בכל דבר בחיים, גם החברה הזאת כשאנחנו הגענו הייתה בתהליך של שינוי, של היא בעצם הפוך לתהליך של מיזוג. קרה לה תהליך שהיא הייתה שייכת לחברת תוכנה, ופשוט יצאה לחופשי, מה שנקרא, יצאה לעצמאות. אז גם ממש היינו חלק בתהליכים האלה של מיתוג מחדש ועבודה מול לקוחות על המקום החדש הזה של החברה, שמבחינתנו הפרויקט שלנו היה בנושא של employee engagement. אנחנו בכוונה נגיד את זה במונחה באנגלית ולא בעברית, כי זה לא מחויבות, מחויבות זה commitment, ולא מעורבות, כי מעורבות זה involvement. למרות שאני יודעת שיש שם, אבל אולי אני אזכר עד הסוף. התפקיד שלי ושל שירי היה בעקבות צורך שעלה בלקוחות של החברת ייעוץ. זה נושא שהוא מאוד מאוד מדובר גם בארץ, אבל בארצות הברית להתרשמות שלנו הוא קצת יותר מדובר. יש המון תוכניות שפועלות והמון ידע שנמצא בשוק, ולא תמיד יודעים מה עובד ומה לא עובד. החברה שאנחנו הצטרפנו אליה בעצם ביקשה מאיתנו לעשות מחקר שכולל את כל השיח האקדמי שיש בתחום, ממש לעשות literature review, וגם מחקר של השיח הפופולרי. השתתפנו ב כנסים, בסמינרים, היינו צריכות ליזום שיחות עם אנשים, להבין מהם מה הם עושים, להבין ממש את כל התמונה שלא הייתה קיימת, כי כל אחד משתמש בתיאוריה מסוימת, במושגים מסוימים. למושג הזה יש המון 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 דרכים להגדיר אותו, בגלל שהוא רך והוא יחסית חדש. המחקר בו מתחיל בערך ב-1990. מה עוד? אני יכולה להמשיך? כן, תמשיכי. כן. טוב, קודם כל, שלום לכולם. אני מאוד שמחה לראות פרצופים שאני מכירה, לא ציפיתי, אז היי. אני אתחיל אולי בהתחלה ולפני איך הגענו לזה בכלל. כל הפרויקט הזה התחיל בסוף שנה א' שלנו, כשקיבלנו איזושהי הצעה בעצם למייל שיש איזה פרויקט ייחודי שמתחיל במכללה. ומתוך הפרויקט הזה, מתוך כל הסטודנטים בכיתה יבחרו כמה אנשים, מספר אנשים, לנסוע לארצות הברית ולעשות בעצם את הפרויקט גמר שם. זה משהו שהתחיל כמאוד משהו כזה לא ברור, ולאן הרוח נושבת ומה בכלל היעד של זה. בסופו של דבר, אחרי הרבה
תלאות, אני ועדי נבחרנו לפרויקט, ואנחנו שמחות שכך. זה היה משהו, קודם כל הדרך לשם הייתה נורא קשה, אז אני שמחה שאנחנו יכולים קצת אולי לעזור לכם לעבור את הדרך הזו ביותר קלות, ואם באמת מישהו מכם ייסע ויצטרך עזרה, אז אני חושבת שתוכלו ככה להיעזר בנו. כל הדרך להגיע לזה, זה המון בירוקרטיה שהיינו צריכים לבוא, והמון שאלות שאלו איך בכלל דברים ייפטרו. היה בעיות עם הוויזה, בעיות עם לאיפה נגור, איפה נהיה, זה הרבה דברים שצריך לחשוב עליהם, ואנחנו שמחים שככה היה שיתוף פעולה גם עם המכללה וגם בעצם עם מרצה בחול שעזר לנו מאוד. אבל צריך לקחת בחשבון שזה לא ברור מאליו, זה לא שהיום קמים בבוקר ונוסעים לארצות הברית, דברים שככה נבנים לאורך זמן וצריך לעבוד על זה. אני הייתי צריכה, גם עדי, אבל אני יותר, היינו צריכים לעבוד על האנגלית לפני. זה לא ברור מאליו לנסוע לארצות הברית ולהתחיל לדבר אנגלית שוטפת עם אנשים שמדברים רק אנגלית. זה מאוד קשה. ושפה אקדמית של אנגלית? בדיוק, שפה אקדמית, זה לא שפה יומיומית. זה אנשים שגם מצפים, זה לא, זה אנשים שמצפים ממך להיות ברמה מעבר. הם לא עושים הנחות. אז זה משהו שהיינו צריכים לעבוד עליו, היינו צריכים להתאים את עצמנו, את הלוז שלנו, גם ללוז האקדמי, מבחינת החובות האקדמיות, וגם לעשות תחנות לנסיעה. אז ככה זה בעצם התחיל, ואחרי התלאות, כמו שאמרתי, הצלחנו והגענו לשם. לא היה פשוט. זה היה בארצות הברית בניו ג'רסי. היעד שנבחר, לא נבחר על ילדנו, אבל הייתה איזושהי מחשבה לעשות את זה במקום שגם יוכל לתרום לנו מבחינה מקצועית, וגם שנוכל ליהנות, זאת אומרת, לשלב את זה גם וגם, ולא לתקוע אותנו באיזה חור שלא נוכל לעשות שום דבר. אני חושבת שזו הייתה מחשבה מאוד יפה, כי באמת נהנים משני העולמות. זאת אומרת, אתם מקבלים גם את הקטע המקצועי שמאוד חשוב, הקטע התרבותי, וגם נמצאים בניו יורק, אז... כן, זה 20 דקות נסיעה מניו יורק. פלוס ככה. גדול. כן. לגבי העבודה עצמה, די די הרחיבה על זה, אבל אני אספר קצת ככה... איך היה עם המשפחה, אנחנו הגענו למשפחה שלא פגשנו אף פעם, גם כן בשידוך שעשו לנו, שהתגלו כמקסימים, אבל אני ממליצה לבדוק את זה קודם. ומשפחה יהודיה שהירחה אותנו מאוד מאוד יפה, הכירה לנו מאוד את האזור, את המקום. הבן אדם שאנחנו עבדנו אצלו, הבחור שעבדנו אצלו, הוא בחור ישראלי לשעבר, שמשהו שלנו בחוויה של ההיקלטות מאוד עזר לנו, כי... בכל זאת יש מישהו שאת יכולה לדבר איתו קצת עברית ומכיר את התרבות ומכיר את המנטליות הישראלית. זה גם דבר, איזשהו סוויץ' שצריך לעשות בראש, כי אנחנו מאוד ישראלים, כמו שראיתם אני מגיעה ברגע האחרון, ולא קל להתנהג ולהתרגל לתרבות של האמריקאים שהם מאוד סטרייט, אם אין אצלם דבר כזה איחורים. אני חושבת שאם הייתי מגיעה עכשיו ב-8-2 דקות כבר לא הייתי נכנסת לדבר בפניכם. זה משהו שצריך לקחת בחשבון ולהתרגל אליו. אבל יש בזה משהו מאוד מאוד יפה, כי זה לראות תרבות מהצד השני, להכיר דברים שאתם לא מכירים, ולפתוח את הראש לדברים שאולי עובדים יותר טוב, אולי לא, אבל אולי כן. גם מבחינת, אני לא כל כך מכירה מה, במה אתם עוסקים ועוסקות, אבל אני מניחה שלרוב יש נגיעה בתחום של משאבי אנוש. ואני לא יודעת מי בא מחברה גלובלית או יוצא לו לגעת בדברים האלה, אבל אני בתור מישהי שעבדה ב-IBM ויצא לה לעבוד הרבה מול תהליכים שהם מול תרבויות שונות, זה הוריד המון המון הסימונים באיך בכלל, דברים מתנהלים. איך התרבות הזאת עובדת, כי זה גם מאוד משנה ברמה של ביזנס, גם ברמה של משאבי אנוש, זה מאוד פותח את הראש להבין את הדקויות שיש באנשים אחרים, ולמה הכוונה, ואיך הדברים מבחינתם צריכים להתנהל, כי יש הרבה סאבטקסט, וזה ערך שהוא, אני חושבת, בעידן של היום, כמעט כל חברה היא נוגעת בדברים שהם גלובליים לכל הכיוונים, לאו דווקא לארצות הברית, זה איזושהי תובנה שבעיקר אני חושבת במשאבי אנוש שהיא מאוד חשובה, כי אתה יכול לדבר על זה הרבה, אבל זה, אני חושבת שלפחות אצלי זה מאוד שינה תפיסה לגבי דברים, כי לפעמים אנחנו מאוד מאוד מקובעים. עושים פה דברים כי אנחנו חושבים שככה צריך לעשות אותם, והאופי שלנו הוא מאוד כזה, ויש מקומות שזה עובד אחרת. שנייה, אני חייבת לציין שלגבי מה שעדי אמרה, מבחינת הלימודים פה,
זה נכון, גם אני באתי מתחום המשאבי אנוש, ויש דברים שאתה אומר, וואלה, בעבודה שלי זה ככה, זה צריך להיות אחרת, אבל גם נפלו הרבה הסימונים לגבי דברים שלמדנו כאן בקורסים. בעיקר בשנה הראשונה, לי לפחות, היה כזה, אבל למה אני צריכה ללמוד כל כך הרבה בסיס, ולמה כל כך הרבה תיאוריות, מי משתמש היום בתיאוריות, זה נראה לי כזה, אוקיי, לקרוא ולשכוח, לקרוא ולשכוח, כי לא משתמשים בזה בעולם. אבל זה לא נכון. כשמדברים על דברים, ודברים הופכים למציאות, ורואים שבאמת אנשים מתעסקים בזה, ובאמת ברמה אחת מעל מה שעושים כאן, כי אצלי בארגון בכלל לא נוגעים בדברים כאלה, אז נופלים הסימונים שכן צריך את הבסיס הזה, ומבינים שאת עכשיו יכולה לנהל שיחה עם מישהו על משהו שלא היית יכולה לנהל אם לא היית יודעת את הבסיס הזה. ואז זה נורא מחבר ונורא יפה לראות שהקטע הזה שלמדנו שנתיים והזענו והשקענו ולמדנו ואמרנו, אבל למה לקרוא אנגלית ולמה לקרוא כל כך הרבה מאמרים? יש לזה איזשהו ערך מוסף, ואת באמת משתמשת בזה במציאות, וזה לא נשאר כתוב על נייר. זה אני חושבת שהיה משהו שהוא מאוד כיף, שהלימודים הופכים למעשיים, mm-hmm. שבאמת יש דברים שאת יודעת אותם רק כי למדת את זה כאן, וזה באמת, אנשים מדברים איתך ברמה הזאת, זאת אומרת, הם מצפים לתשובות ואת יכולה לתת, וזה דבר מגניב ביותר. רצית לשאול, כן, סליחה. אוקיי. אז אני אספר. אוקיי. הייתם שם, סייעתם לתהליך ההיפרדות של החברת ייעוץ מהחברת תוכנה, או שהייתם מול הלקוחות של אותה חברת תוכנה? אוקיי. אני אתחיל. כן. זה מה נושא הפרויקט שלכם? היא אמרה. אמרתי אותו. Employee engagement. זה נושא הפרויקט. התחלתי בזה שסיפרתי על החברה שבה היינו, שהיא חברת ייעוץ, היום היא חברת ייעוץ נפרדת, היא התחילה, אנחנו היינו שם ממש, הסיבה שציינתי את זה, כי אני חושבת שלמי שלומד התנהגות ארגונית זה מעניין. אנחנו לומדים הרבה על תהליכים של רילוקיישן, איך עושים מיזוג מבחינת אנשים, ואנחנו נפלנו בדיוק ברגע ש... מעבר לעבודה שהיינו צריכות לעשות, גם יכולנו לראות ממש תמונה זזה לנו מול העיניים, והנה סרט קורה, והוא באנגלית. בלי תרגום. הפרויקט שלנו, אני, כן, הפרויקט שלנו, אני אחזור שוב, הוא Employee Engagement. הצטרפנו לחברת ייעוץ שקיבלה את הצורך הזה מהלקוחות שלה לבנות תוכנית חדשה. עשינו מחקר גם אקדמי וגם מחקר פופולרי ש... הלכנו לכנסים והצגנו את עצמנו כדי לדעת מה אנשים אחרים עושים. חקרנו באינטרנט, השתתפנו בוובינרים. אני לא יודעת אם כולם, אם לא יודעים כאילו מה אני אומרת, אז תגידו, אני יוצאת מנקודת. וובינר זה דיון שבעצם מישהו מרצה ברשת, את מצטרפת לדיון ואת יכולה גם לשאול אותו שאלות בסוף. אבל את צופה מזה מכל מחשב או אייפון היום, כל דבר. והנושא הזה הוא מאוד מאוד מפותח שם, כי זה דבר מאוד מאוד חם ויש הרבה תוכניות וכולם מאוד מאוד משתפים מה עובד ומה לא עובד. בנינו שאלון חדש, אנחנו בדרכנו להמשיך אותו גם לעברית ולתקף אותו, זה עדיין העבודה של הפרויקט שלי ושל שירי ממשיכה. זה תהליך שהוא לוקח הרבה זמן למפות מושג תיאורטי כזה רחב. התחלנו בכל מה שקיים מבחינת מקדמים, תוצאות, משתנים משפיעים, מה? הגדרות. הגדרות, כן, שאלונים שקיימים. פשוט בנינו מודל חדש שמתייחס לזה מכל מה שנמצא היום ומתייחס לזה באספקטים שונים, שאין היום מודל שעושה כזה דבר, כל מודל מסתכל על זה מפן אחד. ובנינו שאלון חדש שזה כלי לחברת ייעוץ שהיא יכולה להמשיך להשתמש איתו עד אין קץ, ועם הכלי הזה היא פונה עכשיו ללקוחות שלה ועושה תהליך של אבחון ארגוני, ולפי זה היא נותנת פתרונות. וכבר לפני שעזבנו הם שינו את תוכניות, יש שם תוכנית של ניהול מנהיגות וליווי מנהלים, וכבר המודל שבנינו שינה משמעותית הרבה דברים שכבר היו בתוכנית הזאת מבחינת איך שרואים ניהול. אז יש איזה השפעות שהן עוד לא לגמרי עד הסוף, אבל זה נוגע בהמון המון תחומים. לגבי השאלה איך זה נעשה, זה פשוט היה 9 to 5, כמו לבוא לעבודה. כן. היה לנו משרד כשהגענו אליו, ובעצם כשהגענו, עשינו משימה גדולה מה אנחנו רוצים להגיע לאיזה יעדים, וחילקנו את זה בינינו. כשכל שבוע לכל אחת היו משימות אחרות,
ופשוט ישבנו איתו ובנינו תוכנית, מה מתאים לכל אחת, מה מכל אחת יותר יכולה לתרום, מהניסיון שלה, מהידע הקודם, ממה שיותר מתאים באופי, ואז זה יצא ממש שכל אחת, התחלקנו בעבודה וכל אחת עשתה דברים אחרים לגמרי, כשבכל סוף שבוע בעצם נפגשנו והעלינו את הדברים שאני עשיתי ויסתה וישבנו בינינו, ובעצם הפכנו את זה למשהו אחיד שממנו נבנה בסופו של דבר הכלי. אבל ביום יום השוטף, זה כמו ללכת לעבודה, פשוט באנגלית. זה כמו ללכת לעבודה, זה הרבה לשבת מול המחשב. אין הרבה כלים, כי זה לא כמו בארץ שאת יכולה להתייעץ עם מישהו, את יכולה, זאת אומרת, את עם עצמך וזה מה שאת עושה, והם מצפים לתוצאות, זה לא, הם לא עושים הנחות, הוא לא עשה לנו הנחות בכלום, היה לנו משימות והיינו צריכים לעמוד בהם. לא עמדת בזה, את מקבלת על הראש. עמדת בזה, לא הספקת, לא הבנת, לא... זה, יש את מי לשאול, ועשינו הכל ביחד, אבל זה ממש היה ברמה אופרטיבית, זאת אומרת, משימות אופרטיביות, עושים ככה, עושים ככה, ונקסט איך עוברים הלאה, כדי באמת לתת לו אפשרות לבנות את הכלי הזה, שהיום הכלי הוא מאוד חלקי, אבל אנחנו... אבל זה מאוד נחמד לדעת שהתחלנו משהו שהוא יוכל להשתמש בו. אני עשיתי גם דברים טיפה אפילו מעשיים, שאני יודעת שהוא מכר אותם כבר והרוויח על זה כסף, אז יש בזה תחושה נורא של סיפוק, שאת יודעת שהיית מחלק ממשהו שהוא יותר גדול ממך בעצם, יותר גדול ממה שאת עושה על זה. זה לא אומר שזה מה שאתם תעשו, זה לא אומר שכולם יעשו איזשהו כלי חדש, זה, אני חושבת שזה, אנחנו, היה לנו איזושהי הזדמנות נדירה להגיע לחברה שבאמת נמצאת במעבר הזה, ואז גם חווינו משתי העולמות, גם החברה הישנה וגם מהחברה החדשה שהתפתחה, ויכולנו להגיד שאנחנו חלק מהחברה החדשה, כי זה ממש, צמחנו מתוכה, היה לנו את הערכים תלויים על הקיר וזה. לא בטוח שזה יהיה ככה, אבל זה לא משנה, כי ההוויה הגדולה ומה שאפשר להפיק מזה ומה שתביאו מעצמכם, זה הרבה מעבר למה שעשיתם ביום יום. עניתי? כן, לא. סבבה. עוד מישהו רוצה לשאול? הכלי זה שאלון פשוט? כן. זה לא פשוט, זה לא קיים. כן. זה שאלון שלא היה קיים, יש כמה שאלונים בנושא הזה, ובעצם בנינו... השאלון הוא בנוי מסוג של מטריצה שמסתכלת קודם כל על שתי אספקטים. יש אספקט של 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 זה ידרוש ממני להתחיל קצת להסביר. כן, זה מאוד, לא, זה בסדר. אז זהו, זה מאוד מאוד סטטיסטי. זה המודל לוקח פשוט כמה שאלונים שהיו, שהסתכלו כל אחד על חלק מאוד מסוים, ופשוט בונה מטריצה שבכל שאלה נכנס חלק משאלונים שהיו. זה כאילו מעין אלכסוני כזה, כן. כאילו לקחנו את השאלון ופשוט חתכנו אותו, ובנינו שאלון חדש, אבל במקום להתעסק פשוט במשהו אחד, הוא מתעסק בשלושה עכשיו דברים. כל שאלה עונה על שלושה דברים. עוד משהו? אחת לא רוצה לשאול על שופינג. כן. טוב, זה היה מקום מאוד אטרקטיבי. לקטע האקדמי? איך מתרגמים את זה? קודם כל, אנחנו עדיין עובדות על הפרויקט מר שלנו. אני חושבת ש... אם אני מסתכלת על כל השנתיים האחרונות, זה נוגע כמעט בכל דבר. במימון, במערכות מידע, באיך לקרוא מאמרים, בהדרכה, בהתנהגות... ארגונית? כן. אני מנסה לחשוב המון המון נושאים שאתה נוגע בהם בתור נושא, ו... ובמציאות הם קורים כשאתה קורא את זה, וזה קורה אותך בו זמנית, הכל ביחד, וכל מה שלמדנו ביחד. כולל הסטטיסטיקה, כולל שיטות מחקר, כי צריך לעשות את זה. אני יכולה להגיד על עצמי, כאילו, איפה זה פוגש אותי. אני שיניתי עבודה בפעם השנייה בתואר השני, בגלל ההתנסות הזאת, כי הבנתי שאותי יש דברים אחרים שמעניינים. אני לא חושבת שזה היה פשוט. אני לא יכול, באמת לא רוצה להגיד שזה היה פשוט, כי אני בדיוק בסוף התהליך של הפעם השנייה, אבל אני חושבת שיש פה, במהלך כל השנתיים, כל הזמן, המניפה נפתחת, וזה מאוד מאוד תלוי בך לעשות את הכישורים שמעבר.
אני מבחינתי כל הסימונים נפלו בבת אחת, זה היה לראות את הכל. אפילו שעבדתי במשאבי אנוש בארגונים גדולים, מבחינתי זה היה, זה הכל, זה לעשות את הכל, גם לעשות מחקר, גם לעבוד בחברה שהיא כזאת. אתה צריך להבין תהליכים, להבין, אני חושבת שדיברנו הרבה על מושגים שלמדנו כאן. ממש תיאוריות, לא, זה לא היינו יכולות לעשות את זה בלי זה. ובנוסף, היינו צריכות לכתוב פשוט דוח כל שבוע, אם את שואלת על הקטע של הזה, פשוט בסוף שבוע היינו כותבות דוח באנגלית על כל מה שעשינו בשבוע, ברמת הממש עשינו ככה ועשינו כך, ואז זה מסתדר לך, גם יש לך איזשהו רשימה של מה עשית. הדוח הזה היה נשלח לפרופסור בארצות הברית שליווה אותנו, והוא היה בעצם עובר על זה ועושה איתנו אחר כך שיחה בסקייפ, על מה למדנו השבוע ומה עשינו ואיך אנחנו מתקדמות, ומה היעדים שלנו לאבא. ואז בסופו של דבר, כשעוברים החודשיים, מה שנוצר לנו זה בעצם כמה דוחות כאלה שהצטרפו לדוח אחד גדול, וזה קצת מסדר לך את העניינים גם מבחינת, אוקיי, מה רשמתם, מה זה, כי את יודעת פחות, אוקיי, ביום הזה עשיתי ככה, למדתי ככה, עשיתי ככה, ואז רק צריך באמת לתרגם את זה עכשיו לעבודה, שאנחנו צריכות קצת לעבוד על השאלון וזה, אבל בגדול יש לך את הכל מול העיניים, כי זה דברים שכתבנו ודברים שחיינו אותם, זה לא שאת באה יושבת ככה, את צריכה לעבוד, אז את כותבת כל דבר, את שומרת כל דבר על המחשב, מאמר שקראת, את צריכה לסכם אותו אחר כך, זה תהליך כמו של עבודה רגילה, כמו שאת לומדת במהלך היום-יום מהעבודה שלך ומשתפרת מיום ליום, יש דברים שאני בעבודה של היום עושה באופן אוטומטי, אבל זה בתהליך של למידה, אז זה היה ממש אני יכולה להגיד נטו תהליך של למידה, כי עוד לא הגענו לשלב שאנחנו מנוסות בזה או משהו כזה, אבל כל המטבע ולומדת משהו חדש. וזה כזה כמו תינוק שלומד ללכת, כי את אומרת, את זה לא ידעתי אתמול. ואז כשזה נבנה, וזה נורא יפה, כאילו אני לפני כמה ימים סתם יצא לי לקרוא את זה, זה נורא יפה לראות את המעבר הזה, אפילו את השיפור באנגלית, שאת רואה את השגיאות הכתיב שלי בהתחלה, ולאן זה מגיע בסוף, אז את רואה את התהליך עצמו, את רואה מעברת, ואיזה יופי זה, איך שבן אדם מתקדם, ואת לא שמה לב ביום יום שאת מתקדמת, אבל רואים את ההתקדמות הזאת לאט לאט, וזה משהו שנבנה. לא. לא, רק את הסיסמה ל-My Athens. כן. לא, א' לא היה שום דבר בעברית, אז לא היה צורך, ולא. זה היום באינטרנט יש הכל, וגם לא ידענו מראש כל כך מה הולך לקרות, מה הוא ירצה. כן, התכוננו ברמה שלמדנו ועשינו את השיחות, אבל בסוף שהגענו לשם, זה היה שונה. אתה יושב לעבוד, ואז אתה עובד על זה. פה אתה עושה עוד 1,000 דברים. קודם כל, מה? אנחנו קיבלנו המון המון עזרה. היו דברים שאנחנו שילמנו, אבל קיבלנו עזרה במגורים ששילמנו על זה סכום שהוא ממש מצחיק, $200 לחודש, ואנחנו היינו שם אצל משפחה חודשיים, שזה כלכלה מלאה, מים, חשמל, אוכל. שכרנו אוטו גם במחיר של $200 לחודש. קיבלנו עזרה מאוד מאוד גדולה. להגיד שזה זול, אני לא יודעת מה יש היום שהוא זול. זה דורש התארגנות. זה לא, לא חושבת שבכלל לעזוב הכל לחודשיים וחצי, זה, היו הרבה שלבים בתהליך שאתה אומר לעצמך, אין לי מושג איך זה הולך לקרות, וגם כשיצאנו, אני בשירים במהלך שם, לא הבנו, כאילו, עבר שבוע ואנחנו, וואו, איך נשארים פה עוד חודשיים, כאילו, מתי חוזרים הביתה. זה, אני חושבת, זה דורש התארגנות גדולה, ללא ספק התארגנות גדולה, וזה, אני חושבת שאם זה חשוב למישהו, צריך לפתור את הכל. אנחנו, באמת, זה הייתה עזרה מאוד מאוד גדולה, ודברים אחרים, והבזבוזים שלנו הם כבר באחריות שלנו. אבל מבחינת לחיות שם ולעבוד, זה לא היה הכל עלינו ובלי שום עזרה. מבחינת הקשר היה לנו גם העובדה שהבחור שהחברת ייעוץ הייתה בבעלותו, הוא ישראלי לשעבר, מאוד עזר לנו מבחינה אישית, שהרגשנו שיש איתנו מישהו ברגעים שאנחנו לא כל כך מסתדרות, או
לא כל כך יודעות מה לעשות, או צריכות להביא את האוטו, נגמר הביטוח הזה של האוטו, להחליף שמן בארצות הברית, כל מיני דברים שבארץ אני נוסעת באוטו ואני משתדלת לא להתעסק איתם, שזה דברים שאתה צריך להתעסק איתם, אז הוא מאוד עזר לנו, והיה לנו פרופסור, הוא פשוט היה, שליווה אותנו, הוא פשוט היה קצת יותר רחוק פיזית, הוא היה בערך 4 שעות נסיעה משם, אז הוא הגיע לבקר מדי פעם, ואיתו דיברנו כל שבוע. והמכללה קיבלה מאיתנו עדכונים, אבל בשטח זה היו האנשים שהיו איתנו. איך אתם נבחרתם? למה דווקא אתם? את לא רואה, זה יפות אנחנו. כן. אני לא יודעת איך יבחרו השנה, אבל אני, לפי מה שאני יודעת, אצלנו זה היה על סמך ציונים בשנה א', ואז הציעו את הפרויקט למספר אנשים, יותר מ2. ועל סמך הטיעונים הכי גבוהים אני מניחה, ולא הכי נמוכים, אני מקווה, אני לא יודעת. ופשוט, גם זה הצטמצם כי אנשים מצטמצמים טבעית, לא כל אחד יכול להרשות את זה, לא כלכלית ולא מבחינת זמן לעמוד בזה. לא כל עבודה תשחרר אתכם לחודשיים וחצי. זה גם אני לא חושבת שהיינו חשופות לכל תהליך הבחירה. אבל אנחנו לא יודעות מה עמד מאחורי זה. שמחנו לגלות כל רגע שזה... שעוד משהו מתממש, כי ההתחלה הייתה מאוד מאוד אמורפית. לא היה לזה כיוון, לא היה מקום, לא היה איפה לישון, לא היה איפה להיות. התאריכים זזו אפילו חודש לפני, מאלף ואחת סיבות לוגיסטיות שיש בדבר הזה. גם קצת מזל צריך. צריך להסתדר אחת עם השנייה. כן, זה חלק מאוד חשוב. שזה גם לא פשוט, באמת, עכשיו ברצינות, כל הנושא הרגשי הוא משהו שהוא צריך לחשוב עליו, זה לא קל להיות רחוק מהבית כל כך הרבה זמן, אם מישהו שאתה לא מכיר להיות איתו 24 שעות, צריך לפתח איזשהו מערכת יחסים... שירי, זה נשמע שאני... לא, זה להפך, להפך, אני מפרגנת, זה לסבול אותי קשה. לא. אבל שנינו השארנו בשדה בני זוג בוכים. בוכים ש... כן, אני חייבת להגיד שלמי ש... ללא ספק... להם היה יותר קשה. כן, להם היה הרבה יותר קשה. אנחנו בגדול, כאילו, כל הזמן תפסו אותנו באמצע, אנחנו בדיוק הולכות לפה, בדיוק הולכות לשם. אז לא, לא, היינו מסכנות, להם היה יותר קשה, אבל אני חוזרת ואומרת, ללא ספק צריך התארגנות מהרבה אספקטים. כן, גם עם המשפחה, גם עם החברה, גם עם הפרופסור. זה הרבה... מצד אחד בפרספקטיבה של חיים, חודשיים, זה לא הרבה זמן. מצד שני, היינו כל הקיץ אצל משפחה. כל הילדים שלה לא היו, הם היו בסאמר קאמפ. ואנחנו תפקדנו כילדים, הם מבחינתם גם... אנחנו דורשות הרבה תשומת לב. וזה קשה, מאוד קשה, זה היה מאוד, לי היה גם לשיר מאוד מוזר, כאילו פתאום, לא, אין, כאילו מאוד קשה לדבר, ואתה רגיל כאילו כל יום לדבר איתם, וכבר נפתחנו, ו... אני יכולה להגיד לכם שיש להם הפסקת חשמל עכשיו. כן. משעמם להם. אבל כן, אנחנו בקשר, וזה משהו שהוא טבעי, זה כשאת באמת נמצאת עם אנשים כל כך הרבה זמן, והם הופכים להיות המשפחה שלך, אז גם נוצרים איזשהו יחסי תלות בינינו, גם הם היו בישראל והתקשרו ובאו לבקר, שלחו לי את האחיינית שלהם שתשען אצלי, והיום רשמתי להם בגלל הסופה והכל, אם הכל בסדר, כי מתפתח איזשהו קשר אישי, שזה משהו שהוא, וזה בעיניי אחרי הכל וכל החוויה, וזה משהו שהוא מקסים בעיניי, כי... יש אנשים שלא יצטרך בחיים להיפגש איתם, בחיים לחוות אותם. גם האנשים הפרטיים שהכרנו, שהם הכירו לנו את המשפחה שלהם, את החברים שלהם, זה ממש התגלגל כזה, הזמינו אותנו לברביקו, לבריכות, לקחו אותנו לטיולים. וגם האנשים המקצועיים, שאת אומרת, איפה אני אצא לי להכיר מישהו כזה, שהוא בדרגה כזאת גבוהה, וזה מדהים, זה איזשהו קשר, ואיזשהו נטוורקינג, אפרופו, שלא חושבת שאפשר לקבל במקום אחר. ואין לי ספק שלא משנה איפה תהיו וזה, זה ייווצר קשר, זה משהו שהוא בלתי נמנע. וזה בעיניי הכי, מכל הדבר הכי נחמד ומגניב שיצא מזה. ומה, מה? אנחנו? זה דורש ויזה. ויזה? לכל ה... כן, לכל המצליח, בהצלחה, נראה לי מדהים, יהיה לו כיף. חוץ מזה אין דבר שרוצים יותר מלחזור לישראל, אז אין.
אני כל הזמן התלוננתי, הכבישים לא מוצאים חן בעיניי, הרמזורים לא מוצאים חן בעיניי, באתי לישראל, אמרתי, אוי, איך הכל מושלם, זה מחזיק יום, אבל אני בכל מקרה לא הייתי מוותרת על... עוד משהו? מישהו? לא הצגנו בהתחלה. חנו ריקוד. כן, לא הצגנו בכלל את עצמנו בהתחלה, מבחינה... עכשיו אני חושבת על זה. אז אני רק אגיד, אם שכחתם, אני אדיב, אני בת 28. עבדתי ב-IBM 3 שנים, אחר כך עברתי לאתוסיה, שזאת חברת השמה להייטק. הייתי יועצת השמה לתחום של חומרה. ומלפני 4 ימים אני בתנובה, בתחום של פיתוח ארגוני. חושבת שעברתי הרבה תפקידים של משאבי אנוש. בטח אני עוד אשנה עוד. זהו. אני שירי, אני אהיה בת 34 עוד 3 ימים. אלוהים. תודה, תודה. לא חשבתי על זה ש... שעדי תדע שיש לי יום הולדת, זה הרמז. אני עובדת בחברת אלדן, זו חברה של השכרת רכב. אני עובדת שם במחלקת משאבי אנוש כבר 6 שנים. אני אחראית הגיוס שם. מה שאומר שכל, אנחנו עושים גם משאבי אנוש וגם גיוס, אבל גיוס בעיקר, כל הגיוס עובר דרכי בחברה, החל מהמשרות הנמוכות ביותר ועד משרות ניהוליות. וזהו, אני עובדת שם 6 שנים, אני מאוד אוהבת את התפקיד שלי, זה תפקיד כמה שזה 6 שנים ובאותו מקום, זה תפקיד מאוד מעניין. ועכשיו דווקא בגלל הפרויקט הזה, גם לעבודה שלי ולאנשים שאני עובדת, הם נורא התעניינו, כמו שאתם מתעניינים במה שיש לנו להגיד, אז הם נורא התעניינו במה עבר עלינו שם. ואמרתי את זה לפני שנה א', שאנחנו יש לנו היום פינה יומית מאז שחזרתי. כל יום אני נותנת להם ככה 2 דקות על ארצות הברית. איך שם עושים את זה אחרת ומה היינו עושים, וכאילו איזשהו רעיון שלמדתי שם. לא יכולה להגיד שמיישמים הכל, אבל זה נחמד שיש ראש פתוח להקשיב לזה. זהו. תודה. תודה לכם. תהנו.